שלום, שמי ארי בן לולו, בן 48, מרעננה, נשוי +3, מנהל השיווק של מפעל לייצור ארונות. המפעל שלנו מייצר בעיקר ארונות. הסלוגן מעצבים פתרון לכל ארון בעצם מעיד על הרצון לגשר על כל הפערים והפנטזיות. אנחנו מייצרים בעיקר לארץ, יש לנו כוונות אחרות, אבל כרגע אנחנו מייצרים בעיקר לארץ. פנינו לסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים, השתתפנו בפרויקט ניצוץ, שכלל חניכה של תהליכי ייצור, עיצוב, מוצרים, וחלק מהפרויקטים האלה מיושמים היום בחנויות ובחברה. פרויקט אחרון שאני גאה בו, פרויקט האח הגדול שעשינו. היינו צריכים שם לגשר בעצם על פערים וציפיות של ההפקה, לוחות זמנים מטורפים. כשראיתי את זה בטלוויזיה, כמובן כל החברים, המשפחה והסובבים, אין אחד שסביבי לא ידע שאנחנו בבית האח הגדול, נמליתי גאווה שהמוצר שלנו מותקן בבית. עסק קטן או בינוני? פנה אלינו, הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים.